אדון סטרייס חטא היום, דניאלה. חטא בחוקי ארצו, בארץ ששוכנת בין הלבלב לכיס אלוהיו. הוא לא עמד בחוקת נפשו הספציפית, שהיא לעולם לא להיות עם עלילית. עלילית אנוכית אני, אנוכי את. רוטשילד בלפור מהדהד מהכרזה באוזניי. חזרתי מהבית ושרפתי כל חוקה וחוקה בנפשו. חוזר לאשתו, שקרו. וזה תמיד כך. הנשפט שופט שופט. הלוואי והייתי אלוהים, הייתי מחליפה תתי הכרה, והכרתי היא כחצוית ים אינסופי. את כולם הייתי קושרת בתפילין שורפים ומניחה על הקר האישי שבי. ירד גשם שם. בכל זאת אלוהים בוכה על יצירותיו. ושכל היום וכל הליל אני מוחק את ארצות פנימיות בין סיכה לכיסי מרה.